שלום, שמי עידו גרין, דיבלופר אדווקט בגוגל. אנחנו בחלק השני של Chrome DevTools בעברית. למי שרוצה יהיה לינק לחלק הראשון. אז בואו ונמשיך לצלול בדברים הנחמדים שיש לנו ב-DevTools, שיכולים לשפר את החיים שלנו ולעשות אותנו יותר פרודוקטיביים. הנטוורק טאב שלא נגענו בו בחלק הקודם, ברגע שאני עושה ריפרש במקרה שלנו למצגת, אני יכול לראות בדיוק מה כל הקריאות שנעשו, כמה זמן כל קריאה לקחה. יותר מזה, אני מקבל אינפורמציה מאוד מפורטת, מה ה-DNS lookup, מה ה-connection, כמה דאטה קיבלתי, וכשאני צולל על פייל מסוים או על קונקשן מסוים, אני מקבל עוד מידע מאוד מפורט לגבי כל ההדרס, הפריוויו, מה הריספונס עצמו היה, ואם היה קוקיז מסוימים או כמה זמן ניקח. כל המידע הזה, דרך אגב, יכול להיות מעובד על ידי HAR, HTML Archive Resource, ואנחנו יכולים לעשות לו אקספורט די בקלות. דרך אחת זה בעצם על ידי קליק ימני ואז save all as har. זה בעצם נותן לכם יכולת מאוד נוחה לעבוד עם כלים אחרים שתומכים בפורמט, ואני אשים לינקים לריסורסס שאתם יכולים להשתמש בהם. בסורס טאב אנחנו יכולים לבוא ובעצם כמו מיני IDE לבצע דיבאגינג, לשים ברייק פוינטס, לשנות את הקוד עצמו, להוסיף דברים וכן הלאה. ובטיימליין API אנחנו יכולים בעצם בטאב הזה לקבל תחושה מאוד טובה מה גזל זמן ומה קרה בזמן שעשינו את הלואודינג. אנחנו מבצעים ריקורדינג, עושים רילואוד, ומעכשיו גם כשנבצע העברה של דפים או נלך באתר שלנו באיזשהו workflow, למעשה אנחנו נקבל רישום של מאוד מדויק שכל מה שקרה. אני אעצור עכשיו את הריקורדינג ואנחנו יכולים בצורה מאוד נוחה לראות מה קרה בכל שלב, מה היה memory consumption, אם יש איזשהו leaking, זה המקום הנוח לתפוס אותו, ואנחנו יכולים די בקלות לראות מה גוזל זמן מרבי כדי להתרכז בהד ולאתר את הבעיות שיש לנו. פרופיילינג למעשה נותן לנו שילוב, למי שמכיר את YSlow ו-Page Speed, פה בעצם אנחנו יכולים לבצע איזשהו פרופיילינג מהיר, זה גם יעשה לנו ריקורדינג במהלך הריצה של הוואב-אפ שלנו, ברגע שנעצור נוכל לראות איזה פונקציות בעצם גזלו את מרב המשאבים. אודיט זה בעצם המקביל של Page Speed ו-YSlow, שנותן לנו בצורה מאוד קלה יכולת לראות במה אנחנו צריכים להתרכז כדי לשפר את הביצועים ולעבוד יותר יעיל ויותר מהיר בוואב-אפ שלנו. והקונסול כמובן, לכל מי שחובב לעבוד עם command line, מאוד חזק ונותן הרבה מאוד יכולות. אז בואו נצלול מעט דברים שאנחנו יכולים לבצע. בחלק הראשון ראינו איך אנחנו יכולים לעשות color manipulation. יש לנו יכולת מאוד נוחה לבוא ולהתמקד ולכתוב רול חדש כשאנחנו עומדים על איזשהו אלמנט, במקרה הזה שכתבתי אז LI. אני יכול לצורך העניין לקבוע שה-background color יהיה light blue או light coral, ומאותו רגע אני יכול לראות מיד מה השינוי. היופי בעצם שאני יכול אחר כך ללכת ולאבד את זה ולראות שבעצם השינויים האלה נשמרים לי. יש עוד מגוון מאוד רחב, אני ממליץ פה להסתכל. אחד הדברים הנחמדים שאני אוהב לעשות כשאני מפתח זה לבוא ולראות איך קומפוננטות מסוימות ייראו על המסך עצמו, וזה אני יכול לעשות על ידי דרג אנד דרופ פשוט של האלמנט עצמו בתוך הוואב-אפ או הסייט. בנטוורק אינטגריישן נגענו, הקונסול API מכיל מגוון מאוד רחב של קיצורים. מה שחשוב לדעת בנטוורק אינטגריישן זה שאנחנו יכולים לשלוט גם באורך של הדברים, והכי חשוב בעצם לעשות להם אקספורט ולעבוד עם איזה כלים שאנחנו חפצים בהם. מבחינת הדברים הנחמדים שיש לנו מהקומנד ליין, אז ראינו את זה במצגת הראשונה, אם אני עומד על אלמנט מסוים, אני יכול על ידי קיצור לגעת באלמנט עצמו או באלמנט שאחריו, במקרה הזה זה apparent, אני יכול לעשות inspect לאלמנט מסוים, בואו ניקח הדוגמה הזאת, ניתן, ואני מקבל את האלמנט עצמו, ולא פחות חשוב, אני יכול לעשות קופי של כל הדבר הזה, ובעצם לקבל את הכל לקליפבורד ולעבוד איתו במקומות אחרים.